טלפון וגם מחשב? לא הבנתי עכשיו. אבל תראה מה הוא עושה. תביני. את החוכמולוג. הוא כאילו... לא הבנתי. צלם את עצמו. זה... שקט, זה צלם את הלימודים שלו. ככה הוא לומד אנגלית. באמת? שלום אלייך חמוד, מה שלומך? תמיד כשאתה מדבר עם אמא בטלפון, אז זה אני לידה. אז באתי להגיד לך שלום. תגיד לי רגע, אילי, מה זה? זה של אמא. מה זה? קיבלתי מתנה מהמנהל הקודם שעזרנו. שהוא עזב. אז כל פעם, כאלה פתקיות. יפה. כל פעם רשום פה משהו. יפה. אוי, איזה חמוד. מאוד. נכון. Very nice. אמרתי שזה... אני מעדיפה לענק. אני מרגישה כאילו... איזה עמות אנחנו. שלך? לא? איזה... ראינה? זה ככה זה. שלום. כן. יש לקוח, יש לו קרמיקה הזאת. אוקיי. קומסיסטיה. אני יכולה להזמין לך, כן. אבל זה לא משהו במלאי. אוקיי, זה... זה משהו שיגיע בשבוע הבא. בסדר, אין בעיה. אין בעיה. אז יש את זה... חלקי אני אגיד לך מכת. אוקיי. כן? ופואני וטירואר. זהו. אבל אין לי במלאי. טוב, אין בעיה. כמה זמן? אין מלאי. אין מלאי. כמה זמן זה? אולי עוד, אם הכל יעבוד, אם הנמל יעבוד, אולי עוד שבועיים. צריך? בסדר. זה נמצא בשחרור, אבל אני עדיין לא יודעת מתי זה נכנס. בסדר? כן. בבקשה.